שלום, אחינו הראל שנפל השבוע בקרב בעזה היה אדם מלא חיים, אדם תאב חיים, והמלחמה רק הגבירה והגבירה אצלו את זה. היה אדם של עשייה, היה אדם של המון רגש, ו הדבר הגדול הזה בעצם עכשיו בא לפתחו של עם ישראל כדי להכיר את הדמות שלו ולשאוב ממנו תעצומות ועוז במלחמה שלנו על ארץ ישראל ולחזק את עם ישראל. אני רוצה לספר על סיפור שמציג את ה... קצת ממחיש את החיות הזו שנבע ממנו. הגיע היום חייל מכוח של יחסם גבעתי, סיפר שהראל ביקש להשתתף איתם בנסיעה בתור טרמפיסט כדי להגיע למשימה שלו בפנים. נכנס לאמר עם הנגב וככה ישב עם החבר'ה, ראה אותם קצת אולי מתוחים וחוששים, הסתכל אליהם ואמר להם: חבר'ה, מה קורה? אתם ססים, אתם חדורים לניצחון, לדבר הגדול הזה שאתם נמצאים בו? אתם צריכים להיות ממש ממש מלאים מזה. ככה קצת הבחין ברוח הזו וניסה לרומם אותם, אמר להם: אתם בווין ווין, כי או שאתם נלחמים ואתם הורגים באויב ומשמידים אותו ומנצחים, או שחס חלילה אדם שנהרג על קידוש השם עולה לכיסא הכבוד וביחד עם רבי עקיבא. אז אין לכם מה להפסיד פה, אתם צריכים לבוא ולשמוח ולקחת את כל העוצמות האלה. ככה העיר להם ממש את העיניים, וחייל הזה שלח לי תמונות שלהם מצטלמים, הוא במרכז וכל החיילים סביבו ככה מחויכים מאוד, כולם מולהבים ככה, הוא אומר ש לקחו את זה איתם אחרי זה, הוא אומר ש ש ש שאחר כך הם היו מסתובבים עד עכשיו שבועות קדימה וכל פעם אומרים אחד לשני: יש לך, אתה סס לקרב, אתה חדור את המוטיבציה. ככה כל אחד אומר לשני, וזה הלך איתם, צטטים אותו עד עכשיו, הוא אומר: זה היה רבע שעה איתו, אבל זה פשוט הלך איתנו עד לעכשיו. היום הוא הגיע כדי לספר לנו את הדבר הגדול הזה. שלום, אני משה, גם אח של הראל, שמקום דמו. אני רוצה לספר על הראל בהיבט ההתיישבותי. אני והראל לפני כמה שנים הקמנו את החווה יחד בבקעת הירדן. הראל היה ממש עמוד תווך מרכזי בחווה הזאת, חוות עמק תרצה בבקעת הירדן. הוא ממש מסר איתנו את הנפש על ארץ ישראל בכל זמן, בכל שעה, כל הזדמנות, אם זה לקפוץ מירושלים בשביל לתת כתף, לתמוך נפשית ולעזור במשהו, לבוא לעזור בשמירה, לבוא לעשות שבת, לבוא לעשות שתי שבתות ברצף, כל דבר שאפשר להיות חלק בסיפור הזה של מסירות נפש על ארץ ישראל, הוא היה שם בשבילנו, שפך המון המון כספים, המון המון כאילו מסירות מוחלטת כלפי הדבר הזה, ואף פעם נתן תחושה תמיד נתן תחושה שהוא באותו רגע יהיה שם בשבילנו, אנחנו רק שנייה אחת נצטרך עזרה והוא ראשון להגיע. הקמנו שם ביחד את החווה, הקמנו שם גם ביחד חן הרוח, גם בשביל באמת לארח את עם ישראל ולספר את הסיפור הציוני החשוב הזה. הקמנו שם בית כנסת שעדיין לא סיימנו אותו, בעזרת השם נסיים אותו לזכרו של הראל. אני רוצה לספר גם ככה עוד שתי סיפורים. הראל היה תמיד, כמו שאמרתי, ראשון להגיע.
ממש ככה, ראשון להגיע. הרי התנדב בארגון יד לאחים, הידוע בשמו, שמציל את כבוד ישראל, לבנות ישראל, יום יום. באחד החבר'ה של יד לאחים שלחו לנו צ'אטים כאלה של הקבוצה. רואים ככה את המהירות של הרי להגיב. יש איזושהי הודעה כזאת, חבר'ה, מעכשיו לעכשיו, מי מגיע עכשיו לאזור חווארה, שכם, צריך מיד להוציא מישהו משם, זה קורה מעכשיו לעכשיו. הראל באותו דקה, אפשר לראות אותו בצ'אט, באותו דקה או דקה אחרי, לקחתי, זו התגובה שלו, לקחתי. בצ'אט אחר, אותו דבר, אותו סגנון, אני, ישר, כאילו, הוא ראשון להגיע. זה לא שאלה בכלל, זה לא משהו ש... לא היה לו מגבלה של זמן ומקום בהיבט הזה של המסירות על הערכים הכל כך חשובים שלנו. הראל היה ממש מקפיד מאוד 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 לתרום כמה שיותר לאנשים שלומדים תורה, לאנשים שמיישבים את הארץ, לאנשים שמוסרים את הנפש להם על העם והארץ והתורה הקדושה הזאת. הוא תמך כלכלית וכספית בכמה וכמה אנשים שלמדו תורה שהיו אברכים. הגיע לפה הרואה חשבון שלו השבוע, שהוא במקרה גם קרוב משפחה שלנו, עשה לו סיכום שנתי של סוף שנה אזרחית הזאת, והוא הגיע לסעיף תרומות, מה שנקרא. הוא גילה שבסעיף הזה הוא תרם 20% מהכסף שלו השנה. זה רק הכסף המוכר במה, זאת אומרת, זה רק הקבלות מהעמותות הגדולות שהיו מתרימים אותו. זה בלי הכסף שהיה מעביר לאנשים מפה ומשם, והמזומן, וכל מה שהוא יכל לתת, הוא נתן אותו פשוט. הוא לא חיכה. הוא הרוויח הרבה כסף, לא בשביל עצמו, הוא הרוויח כסף בשביל הערכים הגדולים האלה שהוא רצה להעיר בעם ובעולם הזה. והרבים הסיפורים עליו, באמת, כל יום בשבעה הזאת אנחנו מקבלים פה עדויות וסיפורים לא פחות ממאות אנשים שמגיעים לפה, משתפים אותנו. אלפי אנשים שמגיעים לפה, ובאמת אלפי אנשים שמגיעים לפה ומשתפים אותנו בדמות שאנחנו חשבנו שאנחנו מכירים אותה טוב, גילינו שאנחנו מכירים אותה טוב, אבל לא עד כדי כך. הראל היה בן אדם מאוד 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 מיוחד. שלום, אני שקד בן דוד של הראל היקר. אני רוצה לספר כמה סיפורים, אולי ככה איזה שתי סיפורים קצרים על הראל. בפן האישי, הוא היה בן דוד יקר לי, היה לנו קשר עמוק, אני הכרתי אותו, זכיתי להכיר אותו באופן אישי. הראל הוא היה בן אדם שממד הזמן וממד המרחב זה משהו שהוא לא מהווה בשבילו אתגר. ומעל זה, הייתי שולח לו איזושהי תמונה ככה בבית שלי של איזה תנור עצים דולק בליל חורף, הוא היה מחזיר לי תמונה של הווייז שעתיים וארבעים אצלך ובאמת היה מגיע אליי, וזה רק מה שממחיש כמה העולם הזה היה קטן עליו. באפטר האחרון של הראל, ביציאה האחרונה שלו, זה היה למעשה ביום שלישי האחרון, אני גם במילואים וגם אני הייתי באפטר, הוא התקשר אליי בהציעה ועזה ואמר לי, אני מגיע אליך. אמרתי לו, למה תגיע אליי? זה רחוק, לך לאמא, לך תאכל קובות, לך תנוח, לך תתקלח, לך תטפל בעצמך, תעשה משהו. אמר לי, אני מגיע אליך. באמת הוא תהיה עם אחים שלו ומיד אחר כך הגיע אליי במיוחד. ישבנו. אני גר רחוק בגבול הלבנון והוא יצא מעזה כאמור. והנסיעה היא תאומית והזמן כל כך קצר, ואני מזכיר, זה אפטר בין שני תמרונים בעזה, לא דבר יופייני שחייל או לוחם אוהב את הבריאות ככל שאוהב, בדרך כלל עושה, אתה יודע, אנשים הולכים לנוח וכו'. והוא בא אליי ודלקנו מנגל, ככה אהבנו את זה, אהבנו מאוד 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 את החיים ביחד, הראל אהב את החיים, הראל אהבנו ביחד עוד עם משה ואופנועים וג'יפים ועל האש ובשר וטיולים, אהבנו את החומר וישבנו באותו יום שלישי ועשינו על האש, והוא אומר לי,
וזה מסר מאוד מאוד חשוב שככה אני רוצה להעביר דרכו. אומר לי שקד, איך נדע שאנחנו לא מתמכרים לזה, שאנחנו לא מקדשים את זה, את החומר אני מתכוון, הרי זה כל כך טוב, זה כל כך כיף לשבת, לאכול, ליהנות מכל הטוב הזה שיש לעולם להציע, איך נדע שאנחנו לא הופכים את זה לעבודה זרה? וככה חשבנו על זה והעמקנו ודיברנו, ובסוף הוא הגיע למסקנה ואמר לי, אתה יודע מה? אני אגיד לך איך נדע שאנחנו לא מתמכרים לזה, אני אגיד לך איך נדע שאנחנו לא עובדים עבודה זרה. ברגע שיש צו 8, אנחנו עוזבים הכל, אנחנו שוכחים הכל, ואנחנו נכנסים לעזה. וזה מסר שהוא כל כך חזק בימים האלה, ימים של שפע, ימים של עולם האפשרויות הבלתי מוגבלות, אם נזיז רגע את המלחמה הזאת. מבחינתי הראל נכנס לרשימת דמויות האיקוניות של גיבורי ישראל, לא פחות מזה, ואני בכלל לא מגזים. אני מאמין שעוד ישמעו עליו, אני מאמין שעוד ישמעו על הסיפורים שלו, אני מאמין שעוד ילמדו על המורשת שלו, על הגבורה שלו. זה משהו על אנושי, זכינו להכיר אותו, השם יקום דמו.